האיש שחיפש את האור, כתבה ריקי זקן. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. צעד לו בחושך בלט, חיפש את האור לאט לאט. מגשש אחר האור, ישנן חיות הרואות בחושך, אך אדם אינו. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך, תכף ומיד. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. לא מבין מדוע סביבו הכל שחור. אם לא יפקח עיניו מיד, ייפול כעת לבור. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך. תכף ומיד. ואיש אחד פקח עיניו מיד. גילה את השמש, את שלל צבעי הקשת. איש אחד פקח עיניו וגירש את החושך מפניו.